נחתו עלינו מיגים. הפחד. היה לי קשה, היה מתח. פתחו את הפגז, לא רציתי להיות חייל. הכאוס הכללי. בשעה 1:50 של יום הכיפורים נפתחת מתקפה של צבאות מצרים וסוריה על ישראל בהפגזה ארטילרית כבדה ובתקיפות מטוסים לאורך קווי הגבול בסיני וברמת הגולן. ברמת הגולן מסתערות 3 דיוויזיות סוריות של מעל ל-800 טנקים בסיוע הארטילריה. אל הגזרה הצפונית של רמת הגולן נשלחת חטיבה 7 בפיקודו של המח"ט אביגדור בן גל. עוד באותו היום נכבש מוצב החרמון על ידי כוח קומנדו סורי. בבוקר היום השלישי למלחמה, 9 באוקטובר 1973, רושם קצין המודיעין של חטיבה 7 ביומן החטיבה: מצבנו חמור, אנחנו על סף ייאוש. זהו סיפורו של גדוד השריון 77 מחטיבה 7, שנלחם בקרב הקשה על עמק הבכה. איך זה נחת עלינו בבום וכולנו האמנו שלנו זה לא יקרה. הוא היה טנקיסט, לא הייתה פרידה, זה היה חטף. האמת שבאיזשהו שלב התחלתי לפחד. אנחנו עומדים תחת אש ארטילרית קשה ביותר. פגזים פוגעים לנו ממש ליד הטנקים. זאת טבילת האש הראשונה של כולם. אנחנו פוחדים, אנחנו גם זזים מן העמדות. אני מסתכל למזרח, השמש בגבנו, אני רואה שובלי אבק, כמובן בתחילתו של כל שובל נמצא טנק, הטנקים מתקדמים לכיוון שלנו, מתקרבים לעבר הגבול, ובעצם עם הגעתם נופלת החשיכה על הגזרה. פתאום גיליתי שאנחנו בעצם לא מסוגלים לראות בלילה. אני בעמדות אש, עבור! לתותחן, האיש החשוב ביותר בטנק, שהיה צריך לקונן לכיוון המטרות הסוריות, לא הייתה לו שום מערכת ראייה. הטנקים הסורים, יש להם מערכת אינפרה אדומה. על כל טנק סורי, פרוז'קטור אינפרה אדום, ויש לו עצמאות של ירי, הוא מדליק את האור, אנחנו לא מסוגלים לראות בעין בלתי מזוינת, הוא מצודד שמאלה, ימינה, למעלה, למטה, עד שהוא מזהה טנק ישראלי, ממקד את האור עליו, לוחץ על ההדק, וכמובן פוגע. ראינו אותם מגיעים אלינו, ראינו אותם מתקדמים, חוסר אונים שכזה לא היה לי מעולם. מוכרחים להעיר לי את השטח עבור. אומרים שהכל מואר. אני חוטף שוק. ביקשתי תאורה חיצונית. טנקים של האויב נמצאים מולי, בתנועה אליי. הם נעים עם תאורת א', ואתה יודע את המגבלה שלנו בנושא. קוד, כאן 4. בחזית אלף סדרת טנקים בתנועה לכיווננו. אני בעמדות אש, עבור. אם התותחנים לא מצליחים לזהות מטרות, שיראו לכיוון הכללי שלהם. אומר שנית, תירה על בערך לכיוון האויב. סוף! אחרי איזה שעה וחצי, פתאום יורדים כמה פצצות תאורה של מטוסים ומאירים את כל השטח. אני מזהה את הטנקים, אני מנסה לפגוע, תאורה לא ממוקדת, אבל בסופו של דבר לא הצלחנו לפגוע. אבל התאורה, מה שחשוב לי, הייתה תאורה סורית. כשאתה נמצא בתוך כזה מצב, אני הייתי צורחת, בטוח. כאילו, מהר, באותם רגעים אתה מתפקד, אתה עושה הכל, אבל הראש עובד הרבה יותר מהר ממה שאתה מסוגל לעשות. אתה רואה ברק של פגיעה, של פגז שפוגע בטנק, אתה רואה להבה מתפרצת מיידית, והרגע הקשה ביותר זה שאתה רואה את הצוות מתחיל לקפוץ מבפנים, ואתה מתפלל שכולם יקפצו מבפנים, וחלק מהם בוער.
אם זה היה, בוא נגיד, פגיעה ישירה, יש מושג כזה, פגיעה ישירה, שפוגעים בך וכל הטנק בעצם בבת אחת הולך. אם הוא נפצע וזה נגמר מהר, זה לא נגמר מהר. אם הוא קרא בשם שלי, אם הוא צרח, אם הוא התפלל לאלוהים, שיעזור לו. ראיתי טנק נעמד מימיני, והאור בלם שלו, האור האחורי דולק זוהר. והוא עוד רגע יחטוף פגז. אחד הטנקים שלכם דולק פנס אחורי, אור בלם, לכבות מיד. כאן אחד, בדקתי, אצלי הכל בסדר. אבל לא כולם עונים, אנחנו לא יודעים מי נפגע ומי לא נפגע. אני רוצה שתוודאו טנק אחרי טנק. כאן שתיים, אני אחראי ראשית שכל הטנקים שלי קיבלו ראש. לא ברור לי מי זה הטנק הזה. אני מצודד את הצריח לכיוון של הטנק. אני מוודא שיש פגז בקנה. אחד כאן קודקוד. כאן אחד, תבוא. אני רוצה שהטנק שלך יהיה מוכן להעיר בזרקור על הטנק שעומד מימיני עבור. כאן אחד. האם אמרת להדליק זרקור עבור? תהיה מוכן להעיר עליו ברגע שאני אומר לך. תהיה בקשר איתי. וכמו שהוא מדליק את הפרוז'קטור, אני מזהה T-55. והטנק עולה באש. התחיל לבעור. בבטן אני חש, אולי טעיתי. וההרגשה הייתה נוראית. אולי מיהרתי. האור בעירה שלו, ראינו שמפנה הגזים שלו נמצא לפנים. הבנו שלא טעינו, שזה אכן טנק סורי, את הכאוס הכללי, ראה שורה של טנקים והצטרף אליה. הטנקים הסורים נכנסו ממש אל תוכנו. נכנסו ונעמדו בתוכנו, ואנחנו אפילו לא חשנו בדבר. המג"ד בא וסיפר שהם נלחמו שם איזה 3 ימים, בלי אוכל ובלי מים, הרוסים מעייפות. אני לא הבנתי. אנחנו באנו בסיבוב, פנינו, ומולנו ראינו 3 טנקים סורים, במרחק של 20 מטר. ואני צועק אל יובל, עצור! הם מופתעים מהטנק הזה שמתייצב מולם. הם מסתכלים לי בעיניים. אני מסתכל להם בעיניים. מי מצודד יותר מהר? תירה עליו! וקיליון מסתכל עליי כלפי מעלה. הוא אומר לי, מה הטווח? שום טווח, תירה, אש! תירה, קיליון, תירה, אש! רסיסים עפו לכל מקום, הראש שלי היה בתוך הצריח. צודדתי מהר אל הטנק הימני, לחץ על ההדק ופגע. מהר הבארתי את התותח אל הטנק הימני. אין ירי! שקוע, דקות! תירה, אני שומע אותו משתולל בפנים, ואני רואה לא השחור מסתכל לי לתוך העיניים. אני רואה את גדעון ואת גידי, שניהם עם הציפורניים מנסים למשוך את התרמיל. ואני רואה את המוות מול העיניים, וצעקות בתוך הצוות. בשנייה האחרונה, יוצא פגז שלנו, ואני נאנח מהנחת רווחה. ואז אני רואה טנק רביעי, נוסע כביכול להתנגש בי בטנק שלי. אני מצודד את התותח, מכוון, קיליון פוגע ממש בתא הנהג, והטנק הרביעי נעצר. אני כולי מזיע, זיעה קרה בכל גופי. אני מרגיש שהברכיים שלי נושקות זו בזו. אני מרגיש את הפעימות לב שלי. זה היה ברור לי שאני אפגע. לי היה ברור בשלב מסוים די מוקדם שאני לא יצא מזה שלם. שנייה.
בטח שיודע שאני בהיריון. מה, הוא היה כל יום בא, בודק לי את הבטן, נוגע בה, עושה סיבוב. זה היה קרב לחיים ולמוות. בפתח של הוואדי ראיתי את עמק הבכה וראיתי מה קורה בצד הסורי. עשרות טנקים, אם לא מאות. מסות עצומות מול הכוח שלנו. יש לך תחמושת? 2, שלילי, אני כמעט ללא תחמושת. אני רואה כל רגע עוד טנק נעלם לי, עוד טנק מתקפל לאחור. אחורה, יש פת 4, כאן 2, שלי אין ירי, 4, היה קטע שבירה. 2, 4 לא עונה לי. שני חבר'ה שרצים מטנק פגוע ונקצרים. כאילו ממש נורים. ייקח מספר דקות שכל ה-150 טנקים סורים יעלו לעמדות שלנו ואנחנו נתחיל בנסיגה. מרבית מפקדי הטנקים נפגעים. אתה מחכה לראות איפה יצא את האש. 1 ב', כאן קודקוד עבור, כאן 1 ב'. 1 ב', נועה, תעמוד בפתח הוואדי עבור. 1 ב', אין לי תחמושת, עבור. כאן קודקוד, הם לא יודעים את זה. תעמוד שם שיראו אותך, אני חוזר שיראו אותך סוף. יכול להיות שברגע זה שלחתי את האיש למוות. אנדרלמוסיה, כאוס. צריך למות, תמות. אני מרגיש שאם לא נעצור, עם המעט שנשאר, בעצם אף אחד לא יעשה את העבודה. תחנות שוטר, עמדותינו בחזית, לעלות לעמדות אש, שנהג יתקדם. אני צריך להביא את כל הטנקים קדימה, לעמוד בעמדות שעמדנו לפני יום. תחנות שוטר, לעלות לעמדות. אף אחד לא זז. מי שומע אותי שירים דגל? 20 כאן טייגר! כאן 20, לא מצב. אויב לוחץ אותי באגף, אויב אגף ימין מתחיל לתפוס אותי מאחור. תחנות שוטר, ישרו קו, לעלות לעמדות. קרסון כאן טייגר, קו אדום, לא יכול להחזיק את 20 כאן 2 עבור. יש עליי תופעים כבד. אני רוצה להתקדם קדימה, יש לי בעיה רצינית עם כלים שלא בהאזנה עבור. צריך ארטילריה! אז אני אומר למפקדים שלי, תסתכלו איך הסורים נלחמים. 20, כלי תקוע שחוטף כל הזמן. 20, אני כרגע במגע קרוב מאוד, יש לה תחנות לא יכול להחזיק את זה. שוטר כאן קודקוד. תראו באיזה אומץ האויב נלחם מולנו. אם אנחנו לא דופקים אותם, אין עוד מי שיעצור אותם. אני לא מבין מה קורה לנו. אנחנו חזקים מהם. אני עולה לעמדה. מי שרוצה, שיבוא איתי. תנועה, סוף. שמעתי אותך, אביגדור, הקשבתי לכל מילה שלך, עמדתי 200 מטר מאחוריך, זיהיתי אותך עם המספר 10 על הטנק, אבל כולי רעדתי וכל הצוות רעדנו, ולא יכולתי להתקדם. אבל נשבע לך, לא ברחתי. נשבע לך, נשארתי מאחוריך, לא ברחתי. ואז פתאום שמעתי שאתה קורא לי פחדן בקשר. יצאה לי שאגה, נהג התקדם. וככה התקדמתי והשארתי איתך קו, ועמדתי יחד איתך. המושג של חברות בתנאים, במצבים כאלה, יש לה את המשמעות העמוקה ביותר. אני מתארת לעצמי שמשהו היה צריך לעשות את העבודה שלו ובצורה הכי טובה שיכולה להיות. הוא לא אמר אף פעם אני מפחד. הגענו לקו הרכס, כל העמק היה לפנים. כל אחד עמד וירה על מנת להישאר חי. 2
כניסים, תוך מצב עבור. רות, כרגע אנחנו שולטים במצב. אני חוזר, אנחנו שולטים במצב. מגיעים לכאן כלים נוספים, הארטילריה מפסיקה. אנחנו שולטים במצב. שתיים, כניסים. אני רוצה שתודיע לי כמה הושמדו באזור ההוא. רות, בהערכה גסה בין 60 ל-70 כלים. אם יש לך כרגע כוח חדש שיתפוס את הקו הקדמי וינצל את ההצלחה כדי להשמיד אותם עד הסוף, זה יהיה טוב מאוד. אסור לנו להרפות לרגע. אני מקבל את הבשורה הקשה על מות אחי, שהיה מפקד טנק בסיני, עמנואל. כל הגדוד הבין את זה, כולל הצוות שלי שהסתירו ממני את המידע הזה, ואני לא ידעתי. לא היה מה לעשות. לא היה ניתן לעשות את זה אחרת. מצאתי איזשהו כפתור של חולצה צבאית. כפתור. 4 חורים. שנת 73 חלמתם אותנו לראשונה עם שחר בתום הקרבות. הייתם גברים עייפים שהודו למזלם הטוב. הייתן נשים צעירות מודאגות ורציתן כל כך לאהוב, וכשהריתם אותנו באהבה בחורף 73 רציתם למלא בגופכם את מה שחיסרה